כך שבשנות ה-50 וה-60 הספרה הייתה ללבישך שלמת בטון ומלט. על פי מיותיו של אלשמן, למרות שאלתר ממש לא קשור לזה, הוא התנגד לכל ההריסה הזאת. הוא קרא לזה רצח, לא פחות ולא יותר. כך אלתר משכינה עם זה. ועשו את זה בירושלים, עשו את זה של אנשים, עשו את זה במקומות אחרים בארץ, מתוך תקופה של לבנות, שיכונים, שעולים חדשים בבנייה לגובה, והם לא הבינו איזו מורשת ואיזו תשתית היסטורית הם עושים. הם לא קלטו את זה. ועוד דבר נורא שהם עשו, שהם הקפידו מאוד לעשות, שבכל מקום מקום שבה הרסו בית כזה היסטורי, בדרך כלל בית יפהפה ומרשים, הם הקפידו לבנות את הדבר הכי מכוער, אבל הכי מכוער שאפשר לעשות. אם זה לא היה מספיק מכוער, אז הם צריכו שהוא יהיה עוד יותר מכוער, הכי מכוער שאפשר. לכו לראות את הבית של יואל מוישה סלומון שהרסו אותו בשכונת תחנת שבעה, זה לא שם הבית שמה שלא עושים היום הוא נורא, זה בית יואל.